תושבי העיר הרצליה, אתם פונים אליי בעניין מטרופולין. השיבושים שהחברה הזאת יוצרת באי הגעת אוטובוסים, באיחורים, בזלזול בתודעת השירות שהם נותנים לתושבים. אנשים רבים מתלוננים לא רק מהעיר הרצליה, בכלל מהשרון. יש צורך לעשות מעשה. הפניות שלכם לא נשארות תלויות על בלימה ללא מעשה של תנועת הרצליה למען תושביה שאני עומד בראשה. אני הכנתי פה תביעה ייצוגית, אני נמצא כאן בבית המשפט המחוזי בתל אביב, על מנת שבתי המשפט שאנחנו גאים בהם, העבודה יוצאת מגדר הרגיל שהם עושים, הם מבצר זכויות האדם, הם המגן האחרון מפני עוולות של רשויות. אנחנו נגיש תביעה ייצוגית, הרעיון הוא לא רק כסף, כמובן שמגיע לאלה שנפגעו כסף, פיצוי, כאן, מוויצמן אחד בבית המשפט, על מנת שהם ידעו שהם לא יכולים להתאמר בתושבים, והם צריכים לכבד את הזכויות של תושבי העיר הרצליה, וכמובן זה ייתן להם איתות. העיר הרצליה ותושביה זכאים לקבל שירות בכל תחום, בכל נושא, בצורה איכותית ובהתאם לדין, בהתאם לזכויות שלהם. אני כאן כדי לייצג את האינטרסים של התושבים, כך אעשה וכך אפעל כפי שפעלתי שנים רבות.